הרי אמא יש לה רגש מאוד מאוד גבוה לילדים שלה, בסוף הם יצאו ממנה. אני שאלתי את עצמי, איך אמא יכולה לתת לבן שלה למות, לשלוח אותו למות, או להשאיר אותו למות? כתוב בתורה על הגר, אמא של ישמעאל, ותלך ותשב לה מנגד, ארחה כי מתחווה קשת, כי אמרה, אל ארא במות הילד, ותשב מנגד. הגר הולכת עם ישמעאל במדבר, ורואה שהוא עומד למות. מה היא עשתה? עזבה אותו והלכה, שאני לא אראה אותו. אומרת התורה, אבל היא מוסיפה פה עוד שתי מילים, כמתחווה קשת, אני מתרחקת ממנו מאוד. אני רוצה להגיד לכם משהו עכשיו, תאריכו מה זה אמא יהודיה, ומה זה אמא של שהידים, ככה הברטנורה קורא להם. אבי המתאבדים. אומר הברטנורה, למה הוסיפה הגר להתרחק טרם מותו של ישמעאל כמתחווה קשת? למה כזה רחוק? מכיוון שישמעאל היה רובה קשת, והיא בהיכרותה עם בנה, ידעה שכאשר יהיה נואש בחייו והתקרב למות, ישגר עליה חצים, על אמא שלו, שכן מנהג בני ישמעאל, שמרוב יאושה מוכנים לאבד את חייהם. ביחד עם מישהו אחר. תדעו לכם שאנחנו רואים אותם עכשיו, זורקים עלינו את הרקטות, זה האומנות שלהם, אומר הברטנורה. הם יודעים לראות מרחוק. זה הם, זה ישמעאל. אמא של שהיד, אמא של ערבי, אומרת, אני מוכנה שהבן שלי ילך למות. העיקר שהוא יהיה שהיד. אומרת התורה, בדיוק הפוך זה אמא יהודיה. רבקה אומרת ליעקב, עליי קללתך בני, אומר האבן עזרא, אם צריך לבוא קללה, שהקללה הזאת תבוא עליי. אם צריך לקרוא משהו, אומרת אמא יהודיה, שיקרה לי ולא לבן שלי. זה ההבדל בינינו לבין ישמעאל. שהם אכזריים, הם יותר אכזריים מאכזריים שאנחנו חושבים, כי הוא אומר, לא מספיק שאני עומד למות, אני רוצה לקחת איתי עוד אנשים. אבי המתאבדים, זה ישמעאל, והמלחמה איתם הולכת להיות לא פשוטה, שישמעאל לא רוצה כסף, ישמעאל לא רוצה שום דבר, ישמעאל רוצה גופות. אומרת התורה, אומרת זה רשי הקדוש, על הפסוק, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. שרה אומרת לאברהם, גרש את האמה הזאת מפה, שלא תהיה פה, כי יצחק לא יורש עם ישמעאל, אין דבר כזה. אומר רשי, ישמעאל היה יורך עצים ביצחק כשהם היו יוצאים שני ילדים לשחק. למה? הם רבו על הירושה. אתם יודעים איזה ירושה זאת? הארץ הזאת. ישמעאל רוצה את הארץ הזאת. איך הוא קורא לנו? הכובשים, הציוני הכובש. אתם יודעים מאיפה זה התחיל עוד? מימים ימימה. שהם רוצים את הירושה, איזה ירושה של אברהם אבינו? זה הארץ הזאת. זה מה שהם רוצים. אבל הוא רוצה לתקוע עד היום חצים ביצחק וביעקב, קוראים לזה רקטות, קוראים לזה RPG, קוראים לזה טילים. למה? בגלל הארץ הזאת, זה מה שהם רוצים. אנחנו לא ניתן להם אותה אף פעם, כי זה הירושה שלנו, מאבות אבותינו.